ערב יום הזיכרון אנחנו עדים לאירוע מזעזע. איציק סעידיאן, לוחם גולני במבצע צוק איתן, הצית את עצמו בעקבות מצוקה נפשית גדולה. לצערי אני יודע שהוא לא היחיד בין הלוחמים שלנו שהוא במצוקה כזאת. מוקדם יותר הערב שוחחתי עם יושב ראש ארגון נכי צה"ל, עידן קליימן. אני הבעתי זעזוע עמוק מהמקרה, וגם אמרתי שאני מחויב לביצוע רפורמה מקיפה בדרך שבה אנחנו מטפלים בנכים, נכי צה"ל ובפצועינו. ואני בטוח שבזה אני משקף את דעתם של רבים רבים מכם.